זה הרמקול גם? כן, זה הרמקול. אוקיי, התחלנו. גמר ליגת האלופות, עליתי את זה. אני מבקש מכם בבקשה לעשות לייק ולרשם למנוי. אתם לא יודעים לרוץ ואתם לא יודעים כמה זמן לקח לי לעבוד על זה, שעות, נכון? שעות. בבקשה תעשו לי לייק, זה לקח שעות לעבוד על זה. אני בברצלונה, גמר ליגת האלופות. עבדתי על זה שעות על גבי שעות. באמת, בבקשה תעשו לי לייק. הגמר הגדול יצא לדרך, ברצלונה אינטר, שמאל הערוץ. הנה עכשיו, ימל, בסדר, כך. יאללה, לא. הלאה, מזה. מזה. לא. צריך להיכנס למשחק כאן. Tackles the deal with the danger. אפילו לא אמרו לי לנסות לתפוש, אפילו לא. לא תשים מקום, חייב להתאפס על זה. יאללה. איזה כבודית, ראיתם? סתם, לא גרועים, האמת היא? אינטר באו לגמר טוב. אני שיחקתי נגדם בשלב הבתים, ניצחתי אותם, ועכשיו זה רמה יותר קשה. גול! מי כובש השער? לבנדובסקי. הלאה לבנדובסקי, אחלה, תודה לך לבנדובסקי. הלאה פה. לבנדובסקי. הוא כבר אומר, הוא היה מלך השערים, אני חושב, הוא עשה איזה 100 שערים רק בליגת האלופות. איזה סיבוב, וואו. זה נראה לי השער ה-100 שלו כבר ראיתי. לא קשור רק לליגת האלופות, זה אולי השער ה-200 שלו. וקיבלתי את זה רק לפני איזה חודש, תעשו את זה. זה סוני 4. וגם תראו את הסרטון הקודם, אחלה סרטון, קוראים לו אתה צמדים, ממליץ לכם הסרטון הראשון שלי. זה הסרטון השני. שתעשו לי לייק, עבדתי על זה שעות. אתם חייבים לעשות לי לייק, חייבים, באמת. נכון? נכון. חייבים לו לעשות לייק, אם לא, הוא יפסיק את הסרטונים המטורפים שלו מברצלונה. וגם בסרטון הבא, אם והנה, יהיה לי יותר מהלייקים בסרטון הבא, אתם יודעים מה אני אעשה? אני אזכה, אני אנצח בקבוצה הכי גרועה בפיפה. וואו, איזה גול! בפיפה, את הקבוצה הכי טובה בפיפה. רגע, גם נפגעתי גול. יאללה דיון, אחלה. אחלה, בואו נראה. 2-0, גמר ליגת האלופות. איזה חגיגה.
אז מה אם הוא השור לקח את הראשון? אז יש ריבאונד. יש ריבאונד. Zelensky. Now they could put something on in a moment. Waiting in the centre. Good shot. Pretty good save. טוב. אוי ואבוי, מה עשיתי כאן? Over the touchline it goes. It's a throw-in now. Played in. חגתי. עכשיו אני צריך לרוץ לחטוף להם. We're nearly there for the first half. A half. יאללה, 2-0 לי מחצית ראשונה. אחלה, אחלה ברצלונה. אני מורשע ממכם. וואו, אבל אתם לא מבינים איזה דרך היה לי עם ברצלונה עד הגמר. דרך אדירה, שערים מרהיבים, טאצים מדהימים. מטורף, אחלה דרך, מספרות. באמת, דרך, תודה לכם ברצלונה. וגם אתמול היה טקס כדור הזהב, ובלה זכה בו, קיליאן אמבפה בן עזב, ולמין יאמל בשחקן הצעיר הטוב בעולם. Be a chance to counter. היה! יאללה, חייב לעשות להם את הגול השלישי. אם אני עושה כאן חמישייה, אני פורץ למגרש, לפחות אני לא יכול לפרוץ למגרש. אם יכולתי, הייתי פורץ. Peter Zielinski. Won't speak with anyone here. Time. וואו, איך הוא קפץ מעליי. תקשיב. Good transition. To break up the play. And the play. Going to come. Now, can he get
there. Nicola Varela. Free kick. יש 3-0! אתם לא מבינים? זה רמה של... הם שמו לי כאן רמה של שחקן, אני חושב. שחקן, אני חושב. באמת. רמה קשה מאוד, 3-0 לי. זה באמת, אני חושב... אנשים טובים, הכי טובים בעולם לא מצליחים לעשות את זה. סתם. אבל באמת זה רמה קשה. בגמר ליגת האלופות זה רמה אחד הקשות. The effort shut down. The go now. They can't do it again. And they want to see a shot here. זה גמר גביע. So number 10. To deny the life goal. Some ahead of the goal bounce. Really good stop. Go again. And over. Really good defending. Best here. זה רמה קשה. Showing good width with this attack. יאללה. יום משחק את זה. וואי, הם עשו לי גול, לא נורא 3-1. אני גם סבבה. 3-1 now. To go once more. היה. על הבליסות גול. גול! אתם רואים? עשו לי 1, החזרתי להם 4-1, דקה 92, על המהלך האחרון, גול! בא לנו לראות את זה, חגיגת ניצחון. יאללה לבנדובסקי, אחלה שלך. ניצחנו את ליגת האלופות, נו לי כיסא. יאללה, ניצחנו את זה, אחלה. אני מודה גם למלאכי וחנר, שבאו עוד את המשחק. לתת אותי ולעזור לי בעריכות. כן, כמובן. ועד ייגמר המשחק. והנה חנר. עכשיו בוא נראה את הרמת גביע, את החיי הגייגון. יאללה ברצלונה. איסקה ברסה. יאללה. קטלוניה. לבנדובסקי לבין ימד. Look what it means on both sides of the coin. The joy is clear to see, as is the disappointment. Wonderful scenes. To enjoy every second. They found a huge achievement. זה תמונות לפנתיאון עכשיו עושים לי כאן. עכשיו נהיה הנה הרמת בשקט. גביע, נהיה בשקט. יש כאן את הרמת גביע. ליאון גולה, פדרי עולן, גונדואן. טר סטגן ירים את הגביע כמובן. טר סטגן היית שוער פצצה! פצצה! And now the big moment. זה הולך להיות ממש לזכר הימים הטובים. אני חושב בעוד 100 שנה, תסתכלו בסרטון הזה, מה היה בימים האלה? שברצלונה זכתה בליגת האלופות. איזה זכייה, איזה אליפות זה הייתה, איזה מאבק. יאללה ברצלונה. תודה לכם גם אוהדים שכל הזמן עזרתם לנו. אינטר הייתם טובים, אחלה משחק.
אחלה שאתם משחק אף עשיתם לנו. מפתים. אבל אחלה משחק עשיתם לנו. תודה לכם. כי You know what it feels like? Insane. הנה איזה תמונה שתיזכר לפנתיאון שלי. תיזכר לפנתיאון. תכף גם נזכר בגולים שהיה במשחק, ואז גם בסרטון. דקה 27 עכשיו. הנה זה הגולים. דקה 27, גול ראשון, לבנדובסקי מסובב את הדירה על הפנתיאון. יאללה לבנדובסקי, יאללה לבנדובסקי. דקה 37, אמין ימל. כמעט, אבל יש ריבאונד. ואז כמעט השוער הצליח, אחלה שוער, אבל מה לעשות שזה דיונג. דיון. ואז כאן הם בועטים לי חזק, מסובבת, כמעט גול, אני עודף את זה. Now, this might be promising. וכאן He's in here. הם גם שוב מנסים, Dear, oh ושוב, dear. Not a good attempt. ממש לא. עכשיו בדקה 80, הבקעתי. עם למין ימל, שזכה אתמול בשחקן הצעיר הטוב בעולם, כמובן, באמת מגיע לו, מגיע. שלשום, סליחה. באמת, אחלה משחק. והנה דקה 87, What a chance here. מצמקים לי ל3-1. Top quality goalkeeping. To אבל deny what looks לא, unlikely. הם לא מצמקים ל3-1. סליחה, זה היה בדקה 88. כן, כאן, לא, זה היה כמעט. That's a תכף really הם good מצמקים. stop. They go again with another corner. עכשיו בדקה 90 הם מצמקים לי ל3-1. כאן הם כן מצמקים לי, אחלה גול הם עשו לי. To the delight of the fans. אבל מה לעשות שהייתי עצבני, ואז בדקה 92 במהלך האחרון של המשחק, לבנדובסקי פורץ דרך, עושה צמד, עם עוד מסובבת, סיבוב אדיר מול השוער הזה, אחלה. In style.